את אמרת לי, יצאתי בהרגשה לא טובה מהסשן הזה. כן, כן. אז אני מזמינה אותך לצאת תמיד בהרגשה לא טובה מסשנים. עם אלה התגובות והשינויים שקורים בי והתוצאות, תודה, שקורים בעקבות זה. הנחת יסוד מאוד יפה ב-NLP, שאתם ראיתם אותה פה, ואתם רואים אותה גם, ואתם תראו אותה יותר ויותר. זה You can never know how far a change can go. אתה אף פעם לא יכול לדעת כמה רחוק שינוי יכול להגיע. אנחנו באים, נפגשים איתם לדבר שנראה לנו, או נראה להם, איזשהו דבר שהוא מאוד ממוקד, מאוד אחד, כן? אחד. עשינו שלא ניצוב מטרה. ואם אתם תצאו מתהליך ותרגישו שזה לא בהרגשה גבוהה שתחשבו שצריך להמשיך עוד סשן או עוד, ופתאום תגלו שהשינוי הזה היה כל כך עמוק, לא חשבנו, טיפלנו בכלל במשהו אחד, ופתאום זה מקרין על הרבה מאוד דברים אחרים. וזה הדבר היפה. והיפה בזה זה שהרבה פעמים ההרגשה שלנו לא מנבא